הבן שלי נפטר. אני צריך למצוא מישהו לשתף אותו ביגון שלי. אני יונה העגלוין. יאללה בואי סויסלה שלי, הולכים. אני לא סוסה. ששש, די, סוסה. טקסי. בוא חיילצ'יק, עלה. בקיצור חיילצ'יק, מה אני אומר לך? לא משנה, סע. אבל אני חייב לספר לך סיפור. לא מעניין לי אבל הבן שלי נפטר, אני חייב לספר לך. באמת? נשבע לך. לא מעניין. אבל חיילצ'יק, נו בבקשה. לא צריך לשמוע את הסיפורים שלך, סע מהר כבר. שמע חיילצ'יק. טקסי, לפה. כן בחורים שלי. אנחנו צריכים 10 אבל 2 שקל, לא 5. מה 2 שקל? 2 שקל, לא 5, 2 שקל. 2 שקל. טוב בסדר, רק תעלו ותקשיבו לסיפור שלי ותהיו נחמדים אליי. בסדר, תקשיבו אח שלנו. בסדר. תודה עליכם בחורים שלי. אני רוצה לספר לכם סתום, סיפור על הבן סתום, שלי. סתום כבר, איזה הומו, אבל הסיפור על הבן שלי, אני חייב לספר לכם על תגיד לסוסה שלך לנסוע יותר מהר, אוקיי? ממש כמו הבקבוק הזאת. אני לא סוסה. די סוסלה שלי, אל תתערבי. איזה הומו, קוסם אני חייב לספר לכם את הסיפור על הבן שלי. הנה, הגענו, יאללה ביי, קוקסינל, ביי, ביי חברים. סלח לי בחורי, אתה יכול להגיד לי בבקשה מה השייך? סע כבר מהעיניים שלי, סע, עוף מפה. אבל אדוני... אתה והסוסה שלך, תעופו לי מהעיניים. אבל אני לא סוסה. די סוסה שלי, בואי. סע עמו ערס. אוי הבן שלי, אוי היגון. זה יעמוד. די סוסה, את לא יודעת על מה את מדברת. אוי הכאב, די סוסה שלי, די, לא מבינה. די סוסה, את לא יודעת על מה את מדברת. די סוסה שלי. אוי הבן שלי. למי אני אספר את הסיפור שלי? שלום לך עגלוין צעיר, אני רוצה לשתף אותך בסיפור שלי. אוי, אז למי אני אספר את הסיפור שלי? בואי סוסלה שלי, בואי תקשיבי לסיפור שלי. אני לא סוסה. די סוסלה, את צריכה להקשיב לסיפור שלי. טוב. סוסלה שלי. הבן שלי נפטר. זה כואב לי מאוד. אף אחד לא מקשיב. אף אחד לא מבין את האמת. מאוד קשה. די סוסלה. If this feeling flows both ways, sorta hoping that you'd stay, that the nights were mainly made for saying things that you can't say tomorrow day. Crawling back to you, never thought I'd call and run. You're like you, 'cause I always knew. Maybe I'm too busy being lost to fall for somebody new. Now I'm falling through, crawling back to you. So have you got the goods?
יאללה, בואי סויסלה שלי, לא? 3, 4, צאו. יש לך כיוון, צריך לעשות. 3, 4, צאו. יאללה, בואי סוסה, יוצאים. בואו עוד פעם. באמת. אקשן! בקיצור חיילצ'יק, מה אני אומר לך? אקשן. תנו לי לספר לכם סיפור. אני צריך לספר לכם את הסיפור של הבן שלי. רגע, תכינה, פשוט לא חיכה. ישר, לא! שלום לך, עגנון צעיר. שלום לך, עגלוין צעיר. שלום לך, עגלוין צעיר. אני רוצה לספר לך את הסיפור שלי. מה שקורה לי?